גאורגי בסלסה. זה גם כסף. כמה מהם מהפיקסל יש לך? קבלו את גאורגי בסלסה. 2. תמחקי את תראו את גאורגי בסלסה שלנו. זה הכלכלי. נראה כאילו מישהו קיבל אותך. מחזה וחודיני. זה טוב, אני מודע לעניין. Not me. עמית, בוא רגע. גאורגי, תחבא, עשה טובה. המצלמה תשבר, לא חבל. יש לך ביטוח? רגע, יש לך ביטוח? זה אדם וקופים. זה קופים לחווה. לא, הוא לא טוב. ואת למה? כי זה מ-1998. שנייה, אני הולך לחלט אותו מהכלום. פה, פסוסקה. פה דמיון. יקובי בגלל. הנה, תסתכלו, זה הכלב שלי. הוא מושך. זה הכלב שלי. זה הכלב המוכח של גיאורג גוגויה. עכשיו יקראו לו. גיאורגי. גיאורג גוגויה. תעשי כלום זה אף פעם. איפה גם אני שלחתי. לא. איפה גם אני שלחתי. ברח קופיקו, ברח. הוא יצא לעולם